נפשי יצאה בדברו. איך שהשם דיבר שני דיברות, פרחה נשמתם. כולם מתים. אמרו לו המלאכים, הוא לא שלום. מה זה? היית פעם אחד עושה חתונה והורג את הכלה? תראה איזה בית קברות ענק נהיה פה. כולם מתים, רבותיי, כל עם ישראל מתים. הפיל עליהם טל של דחייה והחיה אותה. כן? יופי. מה כתוב שם? משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אומרים עם ישראל, אמר משה רבנו, דבר אתה עמנו ונשמע. ואל ידבר עמנו אלוהים, פן נמות. בואי נה, תעשה טובה, בואי נה. מתנו כבר פעם אחת, כל רגע ימית אותנו נקום, אין לנו כוח, זה חיית המתים, מיטת, חיית המתים, זה קשה, עזוב. דבר איתו, תגיד לו שדי, שאתה שר אתה תגיד, משה רבנו. משה אומר את הדברים לקדוש ברוך הוא, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? ומי ייתן, תקשיבו טוב למילים, ומי ייתן, שמעתם פעם ברור למביע משאלה? מתי יש לקדוש ברוך הוא משאלות? הוא מביע משאלה. ומי ייתן והיה לבבם זה להיראה אותי כל הימים. אלוואי! שכמו שהם עכשיו פחדים ממני, שזה יישאר. אם השם אומר אלוואי, זאת אומרת שמה? שאלוואי זה מאוד חלש. שבאמת הם הולכים להתרסק עד למטה. ותראו את הראיה, מיד איך שנגמר מעמד הר סיני, עגל. איך עגל, ריבונו של עולם? לפני שתי דקות ראיתם אש עד השמיים, קולות, ברקים, נפשי יצא בדברו, יבלה! ובאיזה דברה יצא בדברו? לא יהיה לך אלוהים מחרים על פניי, וזהו זה עכשיו עגל. יא עגל! מה אתה עושה? ראיתם מה זה בן אדם? מי למעלה עד למטה בשנייה? עם שנייה אחת שכחת את הבורא, התרסקת אח שלי. אל תשקר את עצמך!